שלום ומעולה שחזרתם אליי כי היום אנחנו מתאמנים, נפתור שני תרגילים קצרים. לפני זה אני רוצה להזכיר לכם שתי הגדרות שכבר ראינו. מספר מרוכב z ששווה ל-a ועוד ib נקרא ממשי אם b שווה ל-0. וראינו גם שמספר z ששווה ל-a ועוד ib נקרא מדומה טהור כאשר a שווה ל-0. עכשיו עם הדברים האלה אנחנו נפתר שני תרגילים. התרגיל הראשון אומר שמספר מרוכב z ששווה ל-a ועוד ib הוא ממשי, אם ורק אם, Z שווה ל-Z צמוד. כלומר, אם תיקחו את המספר ותשימו לו צמוד על הראש ולא קרה כלום, זה אומר שהמספר שלכם ממשי. בואו נראה את זה. ושימו לב שהתרגיל הוא אם ורק אם. כלומר, יש לנו שני כיוונים להוכיח. אז בואו נתחיל. בכיוון הראשון, אני יודעת ש-Z ששווה ל-A ועוד IB הוא ממשי, ואני רוצה להראות לכם ש-Z שווה ל-Z צמוד. אז בואו נראה מה זה אומר. אם Z ממשי, לפי ההגדרה שראינו קודם, זה אומר ש-z שווה ל-a ועוד 0i. עכשיו, זה, כשנעשה צמוד, נקבל ש-z שווה ל-a פחות 0i. אז מה קיבלנו? z שווה ל-a ועוד 0i, z צמוד זה a פחות 0i, סך הכל קיבלנו a, ולכן z שווה ל-z צמוד. ועכשיו הכיוון השני. בכיוון השני, נתון ש-z שווה ל-z צמוד. מה זה אומר? בואו נציב את Z בשני האגפים ונראה מה נקבל. יש לי A ועוד IB שווה ל-A מינוס IB. אהה, נעביר אגפים, נוציא את ה-A ונקבל ששני BI שווה ל-0. אם נחלק בשני BI, לא, בשני BI אי אפשר לחלק, רק בשני B אפשר לחלק. גם את זה אי לא אפשר לעשות. למה? כי ב-B אסור לחלק, נחלק רק בשני I. כי הם שונים מ-0, אז אפשר לחלק. מה נקבל? ש-B שווה ל-0, ולכן המספר שלי הוא A ועוד 0 I. מה זה אומר A ועוד 0 I? זה בדיוק אומר ש-Z הוא ממשי. וסיימנו. ואנחנו מגיעים לתרגיל השני. מה אומר התרגיל השני? התרגיל השני אומר ש-Z ששווה ל-A ועוד IB מספר מרוכב, הוא מדומה טהור אם Z צמוד שווה למינוס Z. קודם היה לנו Z צמוד שווה ל-Z, זה לממשי. ומדומה טהור שווה למינוס Z. בואו נוכיח גם את זה, וגם פה זה דו-כיוונים. גם כאן יהיו לנו שני כיוונים. אז הכיוון הראשון, נתון ש-Z הוא מדומה טהור. מה זה אומר לנו? זוכרים את ההגדרה של מדומה טהור? זה אומר ש-Z שווה ל-0 ועוד BI. לכן Z צמוד יהיה שווה ל-0 מינוס BI. אז מה קיבלנו? קיבלנו ש-Z צמוד שווה ל Z. פעם BI, פעם מינוס BI. לכן z צמוד זה מינוס z, וזה בדיוק מה שרצינו לקבל. עכשיו הכיוון השני. בכיוון השני, אני יודעת שz שווה, צמוד שווה למינוס z. בואו נציב את z בשני האגפים ונראה מה נקבל. a מינוס ib, שזה, Z צמוד, שווה למינוס a ועוד ib. נפתח סוגריים, נבטל דברים זהים, מינוס ib יהיה בצד אחד, מינוס ib יהיה גם בצד שני והוא מתבטל, ונשאר עם שני a שווה לאפס. אם שני a שווה ל-0, זה בדיוק אומר ש a שווה ל-0, ולפי ההגדרה זה אומר שz דומה דוגמת האור. והנה סיימנו, הנה הכדור הגיע, עם השלט, תודה רבה לכם.